אנחנו עושים היום לחם הכי קל בעולם, לחם שעשוי מקמח לחם, מים, שמרים, קצת סוכר, קצת מלח ורוזמרין, ויוצא פצצה. מתחילים ללוש, פשוט לשים את כל הקמח. אנחנו יכולים לנפות לפני ויכולים גם לנפות ככה עכשיו. אוקיי, כדי להברר. אנחנו שמים שמרים. 25 גרם שמרים טריים. ואנחנו מערבבים כדי לצפות את השמרים בקמח. אם אין לנו שמרים טריים, אנחנו בפירוש יכולים להשתמש בכף שטוחה של שמרים יבשים. זה 1:3 בדרך כלל ההתמרה של זה. אנחנו עושים חור במרכז הקערה, ואנחנו שמים בערך 600-650 גרם מים. אוקיי? באמצע, ומתחילים ללוש. אנחנו מחזיקים ביד אחת את הקערה, ופותחים את האצבעות ומתחילים ככה. אפייה זה לא מדע מדויק, חסר לי מים, אני מוסיף. אין מה לעשות, כל פעם זה קצת יהיה לכם אחרת. לפי הלחות באוויר. אוקיי, אז אני לוקח לי קצת רוזמרין, מוריד אותם מהגבעולים, והולך לקצוץ אותם. בדרך להיכנס לבצק. זה עשב טיבול. מאוד חזק, אז לא צריך יותר מדי. עושים עכשיו את הסוכר, 3 כפות סוכר דמררה. ועכשיו אני מוסיף את המלח, כף מלח בערך, כף ורבע מלח. ממשיכים בלישה, עוד מספר דקות, באופן אנרגטי. אוקיי, גמרנו את הלישה, אנחנו יכולים להעביר לקערה חדשה. משומנת בשמן זית, או שפשוט יכולים לשים קצת שמן זית מעל ועל הדפנות של הקערה. מה שעוזר לנו אחרי זה להוציא את הבצק. אנחנו עוטפים את הבצק עכשיו. אנחנו נעטוף את זה בניילון. לא צריך ניילון נצמד, פשוט שקית לבנה, הכי פשוטה. אוקיי, ואנחנו נטפיח את זה בטמפרטורת החדר. אז עברו בערך שעתיים ותראו, אנחנו נוגעים בבצק, אנחנו רואים שהבצק חוזר, אבל לא חוזר מהר מדי. אנחנו לוקחים את הבצק והופכים אותו על משטח עבודה שלנו. אנחנו מקמחים טיפ-טיפונה, גם את המשטח, ואנחנו בידיים פותחים אותו למלבן. אנחנו בעזרת קלף, מתכת, פורסים ממנו, או חותכים אותו יותר נכון, לרצועות דקות. אפשר ל-12 רצועות, אבל אפשר גם ל-6 רצועות אם אתם רוצים לחם יותר גדול. פשוט ככה. ועכשיו אנחנו לוקחים 4 כאלה, ועושים ממנו סוכריה. מסובבים פה, מהדקים את הקצוות ושמים ענף רוזמרין פה. אוקיי, ואנחנו מעבירים את זה לתוך בד הפוך, הופכים את זה על בד, פשוט הבד יחזיק לנו את הלחם וייתן לו את הצורה איך לגדול. ולעטוף את זה שוב בניילון. שימו לב, תמיד אנחנו עוטפים בניילון כדי שהבצק לא יתייבש. עכשיו אנחנו נותנים לו לטפוח ככה שעה בטמפרטורות החדר, שעה, שעה ורבע, שעה וחצי, שוב תלוי בטמפרטורה. אז ברגע שאנחנו שמים את הלחם להטפחה בתוך הבדים, אנחנו מדליקים את התנור ל-230 מעלות צלסיוס, ונותנים לו להתחמם כשעה, שעה ורבע, כל עוד על הלחם בהטפחה. התבנית התחממה, הלחם טפח לנו, אנחנו מוציאים את התבנית, ו...
ואנחנו מעבירים את הלחם, תראו כמה שהוא תפח. הוא מדהים, זה כאילו יותר מפי שתיים הגודל שלו, ואנחנו מעבירים אותו בעדינות על ידי החזקה של הבד והפיכה, ואנחנו הופכים לתוך נייר אפייה. זה עכשיו הענף של הרוזמרין הוא מעל, ועכשיו אנחנו לוקחים ואנחנו מכניסים לתוך התנור. צריך לזכור שבתנור צריך להיות לחות, אז אנחנו פשוט לוקחים ככה, שמים בצ'יק צ'אק, כן? שמים קצת לחות בתוך התנור ומכניסים את הלחם. זהו. 30 דקות יש לנו לחם. אנחנו בודקים אם הלחם מוכן, אנחנו נוגעים בו. הוא נראה מצוין, בואו נוציא אותו. אנחנו מניחים אותו על רשת צינון, או במקרה הזה שמים ישר על קרש חיתוך, כי אני רוצה לאכול אותו ישר. אוקיי? ופשוט אוכלים. הרבה שמן זית וטעים.